חלק 11 בחופשה באיזה. שוב, מצאתי טלא, אבל זה הקשחים, לא. אז בואו נמצא לנו משהו לקנות לנו. אין לנו כלום היום בבית מלון, אז חייבים אותו משהו קטן לקנות. חזק, אם הייתי עובד על זה, אמא שלי הייתה מתעלפת. ופה בובות. קורן לא היה פה מלא זמן, ואני 3 שנים, לא 3 שנים, שנה לא הייתי פה. סוף סוף אני יכול עוד פעם להיות. את הקריש הזה, מלא, פה מלא. וואו, חזק. כמה עוברים מים יש פה? יש קיר שלם של קרבי מים. יש פה גם כאלה. בוא נראה שם. יש רכבות, דברים כאלה. למה זה פה ולא בקטנים? בסדר, וואלה. וואלה, את האמת, גם קטנים, גם גדולים יכולים לבוא פה, יש פה תכונות על שלט, בובות של פוקימון. חזק, אני חייב. ברור שיש פה אולטיז, כאילו, יש פה חברות אחרות. אבל הנה אולטיז, let's go. וואן, מה זה? מה זה? זה אולטיז, אחי, לא יודעת שזה קיים. רואה את הקול של אולטיז, אבל גם כאלה. אחי, זה פשוט הרכב שלה ממנו. לא מלא אולטיז, כן, יש פה כמה. אז יש פה אוברמן, ססקי, עכשיו כלום להם. יש פה אופנועים גם. זה אופנועים של הקטנים, כאילו, וואו. עוד ברוסטס, ברור. מצטער, אבל יש פה גם דברים מפחידים. לא צ'אקינג, לא דברים כאלה. יש פה רק דבר אחד לקחת. כן, אנחנו לוקחים משהו אחד קצת לשחק בחדר. אחי, בחיים לא ראיתי את הפופ הזה. בואו. יש פה דברים תקופים. עוד זה מוריד את היהודים, מה זה עושה פה? ליצר עם מיליון רגליים. תראו, פה היה. תראו, את הקורקים מתים פה, אבל מיליונים. לא מיליונים, הרבה. לא, מה שראיתי, הוסיפי שזה הקורקים מתפעלים חדש. חדש, חזק. בואו נראה, יש פה עוד. פה אפילו שקולות. וואי, מה זה הרמתי? זה 30 קילו. וואלה. אני לא יודע מה לבחור פה, אז בואו נחזור להתחלה ונבחר שם משהו. בואו נראה בהתחלה. בואו נראה פופים. בואו גם מיליון רכבים והשלט. וואי, תקשיבו. של האלה יפים. וגם אלה, אבל אפילו את הבוט של סאמר גייס. אני משחק ולא אמרתי לכם. עוד השבועות של הארי פוטר. בואו, תגעו לכם את 12.